פלסטיני במחסום, זה יכול להיות לכאן ולכאן. אבל גזענות זה לא. זה לא טענה גזענית. להגיד שחייל מסוים... זה נגד צה"ל. צה"ל הוא לא גזע. הוא לא גזע. הוא גם לא שייך לגזע. נתת גם את הדוגמה של הפליטים ושל העובדים. אם אנחנו מדברים על עובדות, כן, אני לא אומר שעובדה שהגזע היהודי נעלה או נחות על הגזע הערבי. אין פה טענות גזעניות. זה לא... אי אפשר להפוך כל טענה שמייצגת, נגיד שמאל, אבל אני חושב שזה לא שמאל. למה נתפלת לגזענות? אני אומרת, זה דעה פוליטית. אז שוב. אנחנו לא מדברים על טענות גזעניות עכשיו. אני רוצה לומר, אבל שוב, בעיניי, להגיד שדיבור על זכויות אדם זה עמדה פוליטית, זה חמור מאוד. כי זה אומר שהזכויות אדם, שאמורות להיות התשתית של המדינה שלנו, הן לא התשתית של המדינה שלנו, אלא הן שייכות לסקטור פוליטי מסוים. וזה בעייתי. עכשיו... השאלה היא איך מציגים את הדברים. נכון. השאלה היא איך מציגים את הדברים. כשאתה אומר שיש בעיה במחסום, השאלה היא אם יש בעיה במחסום, כן או לא. בסדר. זה דעה פוליטית? זה לא דעה פוליטית, זה עובדתית. נכון. שחייל חסם פלסטיני במחסום, זה יכול להיות בגלל שהפלסטיני עשה כך וכך, ולכן החייל, ואתה תגיד לא, הפלסטיני היה טהור כשלג, והחייל הוא לא בסדר. הוא לא ויכוח פוליטי. זה לא ויכוח פוליטי, זה ויכוח על עובדות. לא, אחר כך אתה בא ואתה אומר שהצבא הוא לא מוסרי. אתה מתאמן. ביטוח על פרשנות. אבל זה בדיוק הנקודה שבגינה מורה לא צריך להביע דעותיו. כי כל תלמיד לוקח את זה למקום שלו, כל תלמיד מבין מה שהוא רוצה להבין, ויכולת השפיטה שלהם, אתה לא תקבע מה יהיו עמדותיהם הפוליטיות. ברור, אין לי עניין בזה. אין לי עניין לקרוא. לכן יש הנחיה של משרד החינוך שמורה אסור לו להביע דעותיו. זה הגישה. ההנחיה שאני ראיתי... אבל אני לא עוסקת עכשיו, לא מעניין אותי עכשיו מה אני. אני עוסקת עכשיו בעניין הבסיסי שמורה אסור לו להביע דעות, לא משנה מה הדעות שלו, לא ימניות, לא שמאליות, לא משנה מה הדעות שלו, אסור לו להביע את הדעות שלו, הדעות הפוליטיות שלו ולא דעות בכלל, בפני תלמידים. זאת ההנחיה של משרד החינוך, ואתה פעלת בניגוד לנהלים, ובגלל זה אנחנו פה, וזה לא משנה עכשיו מה בדיוק הדעה, מה התלמידים כתבו, לא כתבו. עצם העניין שפעלת בניגוד לנהלים.